introduce another great individual. It is my distinct pleasure to be asked to announce and introduce the winner of the People's Choice Award. All the way from Israel, Dr. Rafi Eldor, with his video, Dance Through Life. הרגע מאושר בחייו. הרגע שעליתי על הבמה בפורקן, וקיבלתי את הפרס על הסרט הטוב ביותר בקונגרס הפרקינסון העולמי. מי שיתנה לי את הפרס, והבת של מוחמד עלי, היא אמרה, another great individual. שברתי, אני ומוחמד עלי באותו משפט. I'm honored to be here. I thank all of you. הרגשתי שאני בשחקים, כמו Lucy in the Sky with Diamonds. אני אמרתי, אני לא צריך יותר. הייתי רוצה להציע לכם 10 צעדים שתוכלו לעזר בהם להתמודד עם מחלת הפרקינסון. Seven years ago, I felt the sky is falling on me. I went to the neurologist, and after a few minutes that he saw me, he told me, Rafi, I have good news and bad news for you. הצעד הראשון שלכם, לשתף את הקרובים אליכם. כל כך הרבה אנרגיה אנחנו משקיעים בשביל להסתיר. כדאי להפוך את ההסתרה הזו והחשש לאנרגיה מבריאה. יותר מזה, ברגע שאתה לא מסתיר, אתה יכול גם לקבל עזרה. תבקשו את העזרה הזו ותראו שכל העולם מתגייס בשבילכם. הצעד השני שלכם. השרירים לא נוקשים. וללמוד... מה יש לרפואה לתת לנו? מהר וגדול. תלך עד הסוף, ואז תסתובב וישר תחזור. מצאתי לי צוות הרופאים שיתאים לי, ואני מתייעץ איתם לעתים תכופות. טוב, זאת בטח לא הליכה פרקינסונית. ואנחנו מתקסים עצה אסטרטגיה של עבודה. נראה שהמחלה ממשיכה להתקדם, אבל הגוף לא מושפע. מעולה. הצעד השלישי הוא לנהל את המחלה. ולקחת עליה אחריות. לכם יש את היכולת להשתתף בריפוי של עצמכם. שינה טובה, תזונה טובה ותרופות בזמן. גורלכם בידכם. פרקינסון זה מחלה של האטה וקיפאון. לכן הצעד הרביעי שלכם הוא להיות כמה שיותר בתנועה. הליכה, אגב המדרגות, שחייה. אם אתם אנשים של תנועה, תמשיכו לנוע, אל תעצרו. אם אתם לא עשיתם תנועה, זו הזדמנות להתחיל לנוע. תנועה היא חיים. הצעד החמישי, המשמעותי ביותר עבורי, זה היה לרקוד. כשראיתי את רוקדים עם כוכבים, רציתי להיות אחד מהם, אבל לא הצלחתי. אף פעם לא היה לי את האומץ לגשת לרחבה ולרקוד. כאשר היה לי את התירוץ של פרקינסון, ניגשתי למורה לפרקינסון, קוראים לה רוני, אני הייתי היחיד בארץ שרצה לרקוד ויש לו פרקינסון. הריקוד לימד אותי איך צריך ללכת, איך צריך לעמוד זקוף, איך צריך להפעיל כל חלק בגוף, להזיז רק את החלק העליון. You can do the cha-cha. And you like, one, two, three, cha-cha, one. וכך הגעתי למצב שהיום אני יכול לנוע יותר טוב מה שנעתי לפני 12 שנה. I like to dance, as you see. הריקוד נתן לי הרבה שמחה. הריקוד הוא מתנה גדולה בחיי. Against all odds is the unbelievable story of Professor Rafi Eldor, who uses ballroom dancing as a medicine for Parkinson. Yes, you heard me right. הצעד השישי שלכם, להתמקצע בפעילות שבחרתם. אתה לא מביא את הדבר שלך לפריוריטי ראשון, אז לא תצליח. אני התמקצעתי בריקוד, חלמתי על זה וניצחתי. הצעד השביעי שלכם, להסתכל כל הזמן על חצי הכוס המלאה. אופטימיות, תקווה, דבר חשוב ביותר. מחקרים מוכיחים שאנשים שהם אופטימיים, הם חיים יותר, בריאים יותר, חשוב ליהנות כל יום. כשאתם נהנים, תראו לאנשים שאתם נהנים, תחייכו אליהם, כי הפנים שלנו הם פנים קפואות. אתם לא עושים כלום, הפנים שלכם נראות כעוסות, אבל אפילו תפחידו מישהו. אז פשוט תשימו חיוך קטן על זה שלכם. תחילו
תחייכו אל העולם, העולם יחייך אליכם. הצעד השמיני שלכם הוא אמונה בעצמכם. מה? לא, אבל זה לריקוד שאתה באמצע הלילה רוקד אותו. לא פשוט. לא פשוט. הדרך שבחרתם תהיה רצופת מכשולים. תגיע לציר, תיישר רגליים, תגיע לציר. לא הגעת. ראש מותן רגל, יופי, זה מצוין. אמונה, נחישות וכוח רצון הביאו אתכם לשיאים חדשים. טוב, למעלה, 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 למעלה. הצד התשיעי שלכם, ולעזור לאחרים. אחרי שמצאתי שריקוד עוזר לי מאוד מאוד מאוד, הרגשתי שאני רוצה ללמד אחרים. בוקר טוב, שבוע טוב, ומזל טוב לקורס הזה. התמדה בתנועה, רצינות ואינטנסיביות, מפצים על התקדמות המחלה. אני למדתי שהקבלה הגדולה ביותר היא דרך הנתינה. לכן אני מקדיש את רוב זמני להרצאות ופעילות למען קהילת מתמודדי הפרקינסון. הקמתי המון קבוצות בארץ ובעולם. נתנה לי הזכות להראות לאנשים אחרים את הדרך. And now the end is near and so I face הצד זהב האחרונה, שחיים לא נגמרים ברגע שהודיע לכם שאתם חולים פרקינסון. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. אני הגשמתי חלום, זכיתי באהבה חדשה. ברגע שגיליתי את הבת זוג של פנימה, ראיתי שאני מתמודד לא לבד עם כל הדברים האלה, אני מתמודד עם הבת זוג שלי ביחד. אהבה הופכת להתמודדות עם הפרקינסון הרבה יותר קלה. והניצחון שאני מרגיש כל ערב זה ניצחון של שניים. בהצלחה. What has he got if not himself, then he has not to say the things he truly feels and did it my way. Yes, it was my